עכשיו הנושא כזה, כדי להצליח במכירות, מה אחד הדברים הכי חשובים, אני לא אומר הכי חשוב, אבל אחד הדברים המאוד חשובים שאחראים להצלחה של המכירה הוא לשים לב לכל מילה שאתה מוציא מהפה ולכל פעולה שאתה עושה, נכון? בוא נדבר על נושא של מילים, כשאתה מדבר עם הלקוח, כל מילה, שים לב מה אמרת, מה הוא אמר, תשתמש במילה שלו וכו' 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 וכו'. עכשיו השאלה היא איך מפתחים את המיומנות הזאת? איך מפתחים את המיומנות של המכירה? איך אתה מגיע למצב שתוך כדי שאני מדבר עם בן אדם בזמן אמת, כל מילה שאתה אומר, יש לה משמעות. והיא במקום. והיא בצורך מסוים. נו, מי יודע? ניסיון. אתה תמיד הולך לקטע של הניסיון. אתה אומר, עם הניסיון יבוא הכל. אין לנו מספיק זמן לניסיון, צריך למצוא שיטה, מתודה. אתה צריך לבוא למישהו שיודע. לא, אז תחשוב, אז מה הדרך? לעשות בבית פרזנטציה, מה כל מילה אומרת, מה ההתנגדות שכל עבר לכל מילה. מה הנוסחה הכללית, מה הדרך באופן כללי לשפר את היכולת שלך להגיע למצב שכשאתה מדבר עם לקוח, כל מילה שאתה מוציא מהפה שלך, אתה ממש כמו בשחמט, אתה עושה את כל החישובים, אני אגיד ככה ועכשיו ככה, אני אוסיף את המילה הזאת, תוריד את המילה הזאת, תוסיף את האות הזאת, אגיד את המילה הזאת לפני המילה הזאת, אגיד את המילה הזאת, ככה, כל החישובים האלה בזמן אמת. אוקיי, אז אתה אומר לפתח את החשיבה. עכשיו, מה זאת אומרת פרקטית? מה זאת אומרת לפתח את החשיבה? ללמוד למה? ללמוד טקסטים. תראה, מצד האמת, תסתכל, מצד האמת לפתח את החשיבה זה נכון, אבל פה ומצד האמת, אם פתחת חשיבה, אתה בעצם תפתור הרבה בעוד במכה אחת. אבל יש פה סוג של יכולת ספציפית, היכולת להוציא מילים בעלות משמעות. תראה, הרבה פעמים שאני יושב עם בן אדם, שהוא בטוח שהוא יודע למכור. אני אומר לו, טוב, תמכור לי. אז הוא בא למכור, למה אמרת את המילה הזאת? המילה הזאת תכשיל את המחירה. נגיד, אתה אומר לו, אם תרצה ככה וכאלה, למה אספת את המילה אם? או למה למה אם ש... תוריד את המילה אם, תוסיף את... למה לא שם את המילה אם? אתה לא מיד חייב להוסיף את המילה אם, לפעמים אתה חייב להוסיף את המילה אם, לפעמים אתה... אתה יודע למה זה לא צריך לך המחירה? כי אמרת לו, קשה ככה וככה. מה זה קשה? תגיד לו אם. מה זה קשה? איך הוא יודע מה? אתה תוסיף אם. אבל למה הוספת לו אם? תוריד את האם, נגיד. יש... עכשיו, הוא אומר, איך אני יכול לשים לב? תגיד, אמרתי לו, מה שהרגשתי או מה שאתה מרגיש? למה אתה הרגשתי? למה אמרת הרגשנו? מה זה הרגשתי? תגיד הרגשנו. מה זה הרגשנו? תגיד הרגשת. ודרגלתי, תגיד הדעתי, תגיד זכרתי, זוכר. עכשיו, בן אדם אומר, אבל אני לא יכול בזמן אמת לשים לב לכל מילה, נכון? לא כל הפתרון הקלאסי אומר, פשוט אתה צריך להחליף מערכת הפעלה, להחליף מעבד, להוסיף חומרה, לשדרג את עצמך איכשהו. אבל פרקטית מה שזה אומר, שמי שרוצה לשפר את המיומנות שלו צריך לעבוד באופליין. מה זה אומר לעבוד באופליין? זה אומר לקחת כמה שיותר פעולות שאתה עושה, פעולות, ביום יום, ולשאול את עצמך, למה אני עושה את הפעולה הזאת? פעולות. לקחת כמה שיותר משפטים שאתה אומר ביום יום, להקליט את עצמך, למה אמרתי את זה? קודם כל ברמת משפטים, למה אמרתי את זה? למה דיברתי לו בכלל? אחר כך, למה אמרתי את המילה הזאת? למה אמרתי את המילה הזאת? למה אמרתי את המשפט הזה? למה אמרתי את המילים האלה ככה? ככל שאת אחר כך, לא רק מה דיברת עם אחרים, גם מה דיברת עם עצמך, גם את המחשבות שלך. רק כשאתה חושב עם עצמך, זה גם כן דיבור. אתה צריך להקליט את המחשבות של עצמך, ותראה, למה חשבתי את המילה הזאת? נגיד שאתה הולך ברחוב, ואתה אומר, אה, הייתי רוצה לגור פה. נגיד, בבית היפה הזה, רגע, למה אמרתי בבית היפה הזה? למה אמרתי רוצה לגור בבית יפה? למה בבית הזה? למה דווקא זה קפץ לי מחשבה הזאת עכשיו? למה אמרתי בבית? למה אמרתי במקום הזה? נגיד, וואלה, הייתי רוצה לגור במקום הזה. רגע, למה אמרתי במקום הזה? למה לא בבית הזה? למה אמרתי במקום? למה אתה רוצה לגור בבניין? למה אמרתי בדירה? סתם, דוגמה. ככל שאתה מנתח יותר את הטקסטים שרצים לך פה בראש, ככה, הרי לפני שאתה מוציא את המילה, הרי אתה קודם כל המשפט רץ לך בראש. הרי כשאתה מדבר עם בן אדם, יש לך קודם את המשפט, זה חלקיק שנייה, אבל קודם יש לך אותו פה, אז אתה מוציא אותו אוטפוט החוצה. עכשיו, אם אתה מנתח משפטים שרצים פה במחשבה, אז בזמן אמת, כשאתה מדבר איתו, אתה כבר, אתה עושה לך את הפילטר, אתה עושה לך, המילה הזאת לא במקום, זה כאן מקום, וזה משהו של חלקיקי שניות. אבל הדרך להגיע למצב שבזמן אמת, כל מילה שאתה מוציא מפה יש לה משמעות,
באופטימלי זה על ידי שאתה מנתח כמה שיותר את הדיבור העצמי שלך לעצמך. כל פעולה, כל דבר. למה אמרתי לעצמי, היום אני אלך לעשות ככה וככה? או אולי היום אני אעשה ככה וככה? למה אמרתי אולי? למה? כאילו לעצמך, בפנימי, למה אמרתי את המילה אולי? למה אמרתי אני אעשה? למה חשבתי כנראה ש... למה לא אמרתי ש... זה חדר כושר למוח יותר מכל דבר אחר. יש דברים יותר קשים, אוקיי? יש דברים יותר קשים. זה עוד הקלים. מה? לחשוב על דבר והיפוכו בו זמני, זה יותר קשה. אבל בואו נתחיל מהבסיס, זה הבסיס, זה מתחילים. טוב, אתה הבנת? הבנת. מה אתה הבנת אבל? מה אמרת שדיברנו עכשיו? אני עכשיו בקטע, מה שעכשיו אני קשב לי בראש, זה לבחון למה אמרתי את זה ולא אמרתי את זה. אם לדוגמה, מה שעכשיו יושב לי בראש, למה הוספת את המילה עכשיו? למה לא מה שיושב לי בראש? זה כן, למה זה עכשיו? למה הוספת את המילה עכשיו? כי עכשיו, שאלת אותי שאלה, אני כאילו נתפסתי... אתה לא באמת צריך להסביר לי למה אותה שאלה. אני רק אומר, זה הכוונה לבדוק כל משקול למחשב, למה אמרתי את זה? אני רואה שזה מחדד לי בכלל, למה אמרתי בכלל? ברמה כזאת, אם אתה עושה את זה, אתה הופך להיות סופרמן. כשאתה מדבר, כל מילה שאתה מוציא, יש לה זה. רבי נחמן התגאה, אמר אפילו הבל, אני לא מוציא מפה שלי בלי התחדשות. זאת אומרת, אפילו אני עושה נשימה, הופך אני חושב, אני מבין מה זה אומר, מה זה אני מוציא אוויר החוצה. עכשיו שמתי לב שאני בעבודה שלי, סתם יש איזו סגירה שאתה צריכי לעשות. הנה, סתם יש איזו סגירה, להבין למה הוספת את זה? ולא אמרתי לו, אני פותר לך את הבעיה. ולא אמרתי לו מחיר. שמע, זה 4,000 שקל. החומר פה מאוד יקר. אומר לי טוב, אני צריך יומר לחשוב את זה. החומר פה מאוד יקר, החומר פה יקר מאוד. אבל לא אמרתי לו, אני פותר לך את הבעיה, הרי למה הוא הזהיר אותי בשביל לפתור את הבעיה? וזה לא דיברת איתו בכלל. כן. טוב, הבנו.